שלום, קוראים לי גיטית זמיר, אני בת 26, אני גרה בבית זית. ההורים שלי צברים, סבא וסבתא שלי הגיעו מפולין, סבא וסבתא שלי השניים הגיעו מעיראק. אני סטודנטית שנה שלישית בדוד ילין, שזה מכללה להוראה. אני יו"ר אגודת הסטודנטים בדוד ילין. בנוסף אני עובדת במטה הצעירים של ניר ברקת. החלום שלי בעתיד... לפתוח גן שיעבוד על פסיכודרמה, שזה בעצם על הרגש של הילד, והשמיים הם הגבול. המסר שלי כישראלית זה פשוט peace and love, לאהוב, להבין ושיהיה סובלנות.